שלום חברים יקרים, אני פשוט לא מאמינה שהגענו לסוף הקורס שלנו. שנה בהחלט חיובי מבחינתי וגם קצת מוזרה עם השינוי שנאלצנו לעשות בפורמט של המפגשים שלנו עקב נסיעתי. האמת היא שהמעבר להוראה המקוונת נתנה לי הזדמנות בתור מרצה להכיר אתכם, לחוות אתכם מנקודה קצת שונה, כי בהחלט זה שונה השתתפות ודינמיקה של מפגש פרונטלי מאשר מפגש עם הכתוב. אני מבינה שלחלק מכם זה לא היה שינוי חיובי או לטובה. אני מרגישה אבל שחלק מכם זה נתן להם את ההזדמנות להתבטא בצורה שאני לא ראיתי במפגשים, ומאוד מאוד שימח אותי לחוות את שתי החוויות שיכולנו לעשות גם פרונטלי וגם מכוון. יחד עם זאת אני חייבת לציין שלא אוהבת המפגש האחרון שהפרידה זה דרך המחשב. מאוד הייתי רוצה עכשיו לראות את הפנים שלכם, לחבק אתכם, וזה משום שאני חושבת שעברנו תהליך מאוד משמעותי, וכשאני אומרת עברנו אני בהחלט כוללת את עצמי. הדיאלוג איתכם היה מאוד מעניין, מעשיר, ואני יכולה להעיד שאם אתם למדתם, שאני מאוד מקווה שכן, אני לא פחות למדתי מכם. אני מאוד מקווה לראות אתכם בשנה הבאה או בשנים קודמות במסדרונות של המכללה, אולי בהזדמנויות אחרות, אבל אני בהחלט חושבת שאתם קבוצה מאוד מאוד איכותית. התלמידים הנוכחים או לעתיד שלכם ברי מזל, ואני מאחלת לכם שתמשיכו לשמור על החיבור המאוד פנימי ואותנטי עם כל העשייה החינוכית, שאין לי ספק שתביא פרי. אתם מוזמנים, אני אשמח מאוד שהיום או בעתיד אם תיגעו בנושאים שלנו אחרים, אני אשמח להמשיך להיות בקשר. לכולכם יש את האימייל שלי, גם אפשר למצוא אותי במכללה. אוקיי, אני מבקשת מכם שתזכרו במפגש הראשון שלנו. אתם זוכרים שעשינו תרגיל של הדמיה, ואחד הדברים שהיה מאוד מעניין, שאחרי זה חזרתי ודיברנו על זה כמה פעמים, זה עצם העובדה שחלק מאוד משמעותי מכם לא היה לכם זיכרונות מאוד חזקים מחוויות שקשורות ללימודי יהדות או לנושא החגים בפרט. כשאתם ניגשים ללמד, אני רוצה שתזכרו את זה ושתשימו לעצמכם כמטרה שלתלמידים שלכם לא יקרה את זה. יש ביכולת שלכם להשאיר חותם עמוק אצל התלמידים שלכם בהיבט הכל כך משמעותי הזה, שזה הזהות האישית והלאומית של הילדים, הקהילתית. הייתי רוצה שתיקחו 3 דברים איתכם. דבר אחד זה העניין של החיבור האישי. ככל שאתם תצליחו כמחנכים להתחבר ממש לעומק לתכנים שאתם תעבירו לתלמידים שלכם, כך גם העבודה שלכם תהיה יותר מוצלחת. זה לא כמו ללמד מתמטיקה או אנגלית שצריך את הידע ולדעת איך להעביר את הידע. בנושאים שלנו חובה החיבור האישי. אז כל אחד מכם, לפי המטען האישי שהוא מביא איתו,
הוא יודע באיזה היבטים, באיזה דברים הוא יותר מתחבר, וזה צריך להיות המפה שידריך אתכם כשיגיע הזמן אתם תצטרכו לבחור במה לשים את הדגשים או על איזה היבטים להתרכז. אז לא לשכוח כל הזמן גם להשאיר את החיבור האישי. זאת אומרת שגם כדי ללמד אתם צריכים ללמוד כל הזמן, וללמוד זה לאו דווקא במסגרת פורמלי. קריאה, צפייה, להשאיר את עצמכם, לא להסתפק במה שקצת התחלנו לגעת השנה, שמבחינתי זה רק טיפת דבש בשפתיים, אבל מאוד מאוד רוצה להאמין שזה קצת פתח לכם את התיאבון, ובעיקר שהבנתם שעל כל חג אפשר עוד המון מה ללמוד ומה להרחיב. אז זה עניין האחד של החיבור האישי. העניין השני זה עניין של חוויה ויצירתיות. היתרון שלכם שאתם מחנכים צעירים בתחילת דרכם, מחפשים מה לעשות, חושבים על מה ללמד, נותנים את הדעת איך ללמד. לא להפסיק עם זה, לא, אפילו שתהיו הרבה שנים, ואני מאוד מקווה ומאחלת לכם שתהיו הרבה שנים במערכת, לא להסתפק במערך השיעור של שנה שעברה, כי זה פשוט יהרוג את החוויה. אתם לוקחים עכשיו חלק מהחוויות שאתם רואים בהתנסות, זה בסדר וזה מצוין, אבל לא להפסיק אף פעם להיות יצירתיים, לחשוב על רעיונות, לחשוב על איזה היבטים שונים אפשר לתת, לחשוב על איזה ערכים אנחנו יכולים להבליט דרך חג זה או אחר. מאוד מאוד חשוב שתמיד תהיו בתנועה מבחינת התכנים שאתם מוכנים ללמד. ודבר אחרון שהייתי רוצה להדגיש זה, אנחנו ראינו שללמד חג זה יכול להיות מיליון דברים שונים. ויש נטייה במערכת, בחלק מהמחנכים בפועל, של יותר להתעסק בחוויות הכיפיות ולהשאיר קצת בצד את העניין של התוכן. סתם דוגמה, בחנוכה, מה הפעילות בגן לחנוכה? לעשות סופגניות. אוקיי, להכין עם הילדים סופגניות יכול להיות מעניין, אבל לא לשכוח את התכנים. גם אם עושים פעילות עם סופגניות או אפיית אוזני המן או כל פעילות אחרת שהיא תהיה כיפית לילדים ויזכרו אותה, לא לשכוח לחבר תמיד עם התכנים, כי יש לנו עולם שלם של תכנים, של ערכים, שזה בעצם המטרה של המקצוע שלנו. לא סתם לתת לילדים חוויות כיפיות, אלא למלות אותם בתכנים חיוביים משמעותיים שיעזור להם בתהליך הבנייה הזהות שלהם. וזהו, אני מסכמת בזאת את השיעור שלנו. היה לי ממש לעונג לפגוש אחד מכם. אני מתנצלת אם לקח לי זמן לזכור את השמות שלכם, אבל אני יכולה להבטיח לכם שהמפגש עם כל אחד ואחת מכם היה מאוד משמעותי בשבילי. אני אבקש מכם בפורום האחרון שתכתבו לי קצת פידבק. מאוד מאוד חשוב לי לשמוע אתכם. אם היינו עכשיו במפגש פרונטלי אז הייתי רוצה לשמוע אתכם, אבל מאחר ואנחנו לא, אז אני מבקשת מכם שתיקחו כמה דקות ותכתבו את חוות דעתכם על השנה הזאת. אני מאחלת לכם בהצלחה במבחנים, בתקופת המבחנים, ושתהנו, שתנוחו בקיץ. להתראות.